פרשת יתרו. פרשת יתרו. התקופה היא גלות מצרים. ההגדה מספרת שעם ישראל יצא ממצרים, מעבדות לחירות, לכיוון מדבר סיני. כן. מדבר סיני. הם הלכו 40 שנה במדבר, למקום למקום, למקום למקום, למקום למקום. ביאמר אלוהים למשה, אני רוצה בבקשה שתיתן לבני עמך, זה אומר בני ישראל, את לוחות הברית במתן תורה עוד מעט. כן. ככה אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו.